אני פשוט מרגישה שהמדינה שלי, המדינה האהובה שלי, שכל כך הרבה זמן מהיום שנולדתי רק חיכינו לעלות למדינה הזאת ולחיות פה, וכל הזהות בסתר וחגיגת חגים בסתר והכמיהה הזאת למקום שהוא המדינה שלנו, פשוט אותה מדינה, פשוט ירקה לי בפנים. זה מה שאני מרגישה, לי ולילדים שלי. יש חוק השבות במדינת ישראל, שאם אני הייתי מחוקק אותו, הייתי מחוקק אותו אחרת לגמרי. הוא מאפשר שם להרבה מאוד לא יהודים לעלות לארץ. שנים רבות אחרי העלייה הגדולה, רבים עדיין נאבקים על זהותם. ובמדינת היהודים המאבק אינו מול אנטישמיות או התבוללות, אלא מול פקיד הרישום במשרד הפנים. בשנים האחרונות, כך אנחנו חושפים כאן, מרשם האוכלוסין פותח מחדש תיקי הדות של אלפי משפחות ישראליות, כמעט כולן של יוצאי ברית המועצות לשעבר. נדגיש, מדובר בבני משפחות שיהדותם כבר הוכרה עם קליטתם בארץ, אבל בחלוף שנים הם נדרשים להוכיח אותה מחדש. ניגשתי למשרד הפנים, ישבתי מול הפקידה וביקשתי את תעודת לידה, הוציאה לי את תעודת לידה ובסעיף הלאום והדת רשום בבדיקה. אמרתי, מה? מה זה הדבר הזה? באותו רגע זה נפל לי מסך שחור פשוט, ולא הבנתי מה קורה. אתם שוללים מהילדה שלי את הזהות שלה? אני רשומה כיהודיה. אמא שלי רשומה כיהודיה. הזהות היהודית שלנו מעולם לא הייתה בספק. בבדיקה עד מתי? ומה המשמעות של זה? מה המשמעות של הדבר הזה לזהות שלי, שלנו כמשפחה ושל הילדה שלה שנולדה בארץ לשני הורים יהודים? בשנים האחרונות נולדו בישראל יותר מ-2,000 תינוקות שרישומם כיהודים מתעכב או נמנע, וזאת על אף שאימותיהם מוכרות כיהודיות. בכמה מתעודות הלידה שהונפקו נכתב בסעיף הלאום בבדיקה. באחרות הודפסו סימונים מוסכמים המעידים כי הילד חסר דת. אנחנו חיים פה, אנחנו תורמים למדינה הזאת, אנחנו מחוברים לזהות היהודית שלנו. למה לעשות לנו את זה? איזה אינטרס זה יכול לשרת לעשות לנו את הדבר הזה? אין לי במה להתבייש. אני יודעת מי אני. אני יודעת מה הזהות שלי, שנולדתי איתה וגדלתי איתה הרבה לפני שעליתי לארץ, ובוודאי אחרי שעליתי לארץ. המדינה צריכה להתבייש שמאפשרת לדבר המגונה והמגעיל הזה לקרות. הסיפור הזה תופס אותנו באמת, את אחותי ואותי, כשאנחנו בהיריון, בהיריון ראשון, ומצאנו את עצמנו נלחמות על היהדות שלנו, שהיא בעצם ברורה, כי ככה היינו ונולדנו וגדלנו כל חיינו. ההורים שלי זה אנשים שהגיעו לארץ מסיבות מאוד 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 אידיאולוגיות, ממשטרים מאוד מאוד לא פשוטים. זה פשוט יריקה בפרצוף, או כמו שהפקידה אמרה לי, את יכולה לרשום מה שאת רוצה, רק לא יהודיות. יש פה חבורה שעושה בזהות שלך כבשלהם, וזה לא מצב תקין. ולכן אני חושבת שחייבים להילחם בזה עד הסוף, ומי שצריך לתת את הדין, צריך לתת את הדין על זה. בבית המשפט המחוזי בירושלים מתנהל בימים אלו דיון בעתירה בעניין. משפחה שגילתה כך באמצע החיים כי יהדותה מוטלת בספק. גם כאן הגילוי נעשה דרך ילד שנולד ובאמצעות השינוי שביצע פקיד הרישום בסעיף הלאום. המשפחה חששה להצטלם. הם עלו לארץ בשנות ה-90, שהם קיבלו אישור כיהודים, שהם משפחה יהודית לכל דבר ועניין. הם שומרי מסורת, נולדו להם ילדים, הם התחתנו, הם חיים שלמים. ועכשיו מגיע משרד הפנים ומנסה לשמוט את השטיח מתחת לרגליים שלהם. רוב הישראלים מוכרים כיהודים. הן לעניינים הלכתיים, כלומר שהם זכאים לקבל שירותי דת ברבנות, הן כבני העם היהודי, שזו כבר הגדרה של משרד הפנים, בסעיף הלאום. לא כולם זכאים להכרה הזאת, וכעת גם ההגדרה החילונית בין הלאום היהודי עלולה להישלל מאדם בעקבות בדיקות שיוזם משרד הפנים. את המידע החדש מספקים גופים שמתפקדם לסייע לעולים, כמו נתיב והסוכנות היהודית וגם בתי הדין הרבניים. בית הדין מורה למשרד הפנים למחוק ממרשם האוכלוסין את רישום היהדות של המבקשת. יותר ויותר מרשם האוכלוסין מקבל השראה ממה שקורה בבתי הדין הרבניים.
זה משפיע על כל מוסדות המדינה. אין ספק שמתוך קבוצת העולים יש כמה אנשים שזיפו מסמכים, ויש כמה אנשים ששיקרו למוסדות המדינה. אין ספק. ובכל זאת, לבוא ולהטיל צל על כל האוכלוסייה, זה לא דמוקרטי, זה לא יהודי. פשוט אסור לעשות דברים כאלו, ולא יעשה כן במקומנו. גיליתי דרך חיצים שיש הרבה אנשים במצב שלי, ובאמת, התחושה היא שאנשים חיים תחת איזה סוג של טרור. גם אני, כשאני מתראיינת עכשיו, אני אומרת, אוקיי, מה הולכים לעשות לי על זה שאני עכשיו מתראיינת? החשדנות הזאת כלפי יוצאי ברית המועצות היא עניין משפטי, הלכתי, והיא גם עניין פוליטי. העלו אותם פה לארץ, שיהיה משקל נגד החרדים, שלא יהיה בחירות, יהיה רבה לחרדים, שזה העלו אותם פה לארץ, הם גויים גמורים, ממש גויים גמורים. לצערנו הרב, אנחנו לא יודעים מספר מדויק, אבל מאות אלפים של עולים מחבר העמים לשעבר מברית המועצות, שעלו במסגרת חוק השבות, הם לא יהודים על פי ההלכה. ואנחנו ממלאים את חובתנו בצורה הכי יעילה שיכולה להיות. צריך לראות מה קורה בשנים האחרונות. אנחנו רואים מגמה של החמרת החשדנות כלפי עולים מברית המועצות בכל צומת וצומת. אנחנו רואים את זה בפתיחת חקירות במסגרת הרבנות, זימון אנשים לדיונים בבית הדין הרבני כדי לשלול את יהדותם. אנחנו רואים את זה בשימוש בבדיקות DNA כדי לבדוק אם לאנשים יש גנים יהודים כתנאי לאישור יהדותם, ואנחנו רואים את זה גם בשלילת יהדותם של אלפי ילדים שנולדים פה במדינת ישראל להורים יהודים. מפריע להם. לפי טענתם, שמשרד הפנים בודק את ה-DNA של העולים מברית המועצות לשעבר, ממדינות חבר העמים, ומקשה על העולים שם לעלות לארץ. אני מודה באשמה. אני רוצה שנייה שבן אדם מתאר לעצמו סיטואציה, מר אריה דרעי, שגם עלה לארץ בגיל 10 ממרוקו, שעכשיו יבוא אליו ויגידו, שלום מר דרעי. מעכשיו אנחנו מטילים ספק ביהודותך. למה? סתם, לא, קיבלנו. ותביא מסמכים, תעודות לידה מקוריות של סבתא רבא שלך. הוא מסוגל? אם עכשיו אתה תיקח את כל העולים מכל השנים ותבקש מהם להביא תעודות ממקומות נידחים של סבתא רבא שלהם, אף אחד לא יכול לעמוד בזה. אלה לא דרישות סבירות שאפשר לעמוד בהן. אין לי דרך להביא את המסמכים האלה עכשיו. בסופו של דבר, סעיף הלאום טעון במשמעות רגשית יותר ממשפטית. בעבור רבים, כשהמדינה מחליטה למחוק אותו, היא אומרת, אין לך או לך חלק בעם היהודי. אני זוכרת שהילדה שלי, שהיא רק למדה לדבר, היא חזרה מהגן והתחילה לשיר נרלי נרלי דקיק, והסתכלתי עליה ופשוט התחלתי לבכות. ואמרתי, מה אני אגיד לילדה הזאת? מה אני אספר לה? מה אני אגיד לה על כל ההיסטוריה, על כל המסורת הזאת, על כל ההיסטוריה של המשפחה שאני מגדלת אותה, על כל הערכים היהודיים שאני מגדלת אותה? מה אני אמורה להגיד לה? שהמדינה הזאת מתכחשת אליך? מסיבה לא ברורה? מרשות האוכלוסין וההגירה נמסר בתגובה כי על פי החוק, אם יתברר כי הרישום בפרטי הדת והלאום שגוי, פקיד הרישום מוסמך לפעול לתיקון המרשם ואף לפנות לבית המשפט בהיעדר הסכמה של התושב. אין מדובר במדיניות המבקשת לחתור לאפליית עולים בעניין תיקון פרטי הדת והלאום. הדבר נכון לכל מי שרשום במרשם האוכלוסין בלי הבחנה בין עולים לבין מי שנולד בישראל.